שלום לכולם, ערב טוב. הערב זה ראש חודש סיוון. כלומר, אנחנו במרחק של שישה ימים מחג השבועות. ואחד מהדברים שתמיד חשוב לפני כל חג זה לנסות להעמיק, לעלות כיתה, לעלות מדרגה בהבנת המשמעות של הדברים. חג השבועות הוא חג שאין בו מצוות מיוחדות, כמו למשל אכילת מצה בפסח, ליל הסדר, או ישיבת סוכה, נטילת ארבעת המינים. בחג השבועות יש אבל אירוע מאוד מאוד מרכזי בחיי האומה ובעצם בהיסטוריה של העולם. וזה מעמד הר סיני, ואני רוצה לדבר היום על זה וקצת להעמיק וללמוד מה היה במעמד הר סיני. נראה עוד מעט שהדבר החשוב, כי למעשה מבחינה מסוימת אנחנו צריכים לדעת את זה כדי לקיים מצווה מן התורה. אז כמה דברים כרקע. קודם כל, בואו רגע נתמקד בסקלת הזמן וננסה להבין איפה אנחנו אוחזים מבחינה היסטורית ביחס למאורעות. אז הנה ציר הזמן. אנחנו נמצאים בשנת, התאריך שבו אנחנו עכשיו זה 5781, שנת התשפ"א. המרחק בינינו לבין מעמד הר סיני מהיום אחורה הוא מספר מאוד מעניין. 3-3-3-3. זה המרחק. 3,333 שנה מהיום אחורנית, מעמד הר סיני. אנחנו רואים פה על הציר, על סקלת הזמן, תאריכי מפתח בחיי האומה, בחיי עם ישראל. התאריך הראשון שאתם רואים מצד שמאל זה שנת 1948. 1948 זה 1948 לבריאת העולם. אני מדבר על התאריך העברי, כלומר על התאריך האמיתי, לא על תאריכים פיקטיביים של אומות העולם. שנת 1948 לבריאת העולם קרה מאורע מכונן בחיי ההיסטוריה האנושית, וכמובן בחיי עם ישראל, נולד אברהם אבינו. אברהם אבינו נולד בשנת 1948 לבריאת העולם. 500 שנה אחרי לידת אברהם, מאורע דרמטי מאוד, שנה דרמטית מאוד שהראו בה שני דברים מרכזיים, יציאת מצרים ומעמד הר סיני. באותה שנה, שנת 2448 לבריאת העולם. 40 שנה לאחר מכן, שנת 2488 לבריאת העולם, יהושע בן נון חוצה את הירדן ומתחיל כיבוש הארץ, הכניסה לארץ ישראל, הכניסה לארץ, שנת 2488 לבריאת העולם. 440 שנה לאחר מכן, שוב מאורע מאוד משמעותי, שנת 2928, שלמה המלך בונה את הבית הראשון. מקץ 440 שנה לחציית הירדן על ידי יהושע בן נון, נבנה הבית הראשון. הבית הראשון עומד על מכונו 410 שנים, נחרב על ידי הבבלים בשנת 3338, עם ישראל יוצא לגלות בת 70 שנה, גלות בבל, שמסתיימת עם הקמת הבית השני על ידי עזרא ונחמיה בשנת 3408. בית שני עומד על מכונו 10 שנים יותר מקודמו, 420 שנה, נחרב על ידי הרומאים בשנת 3828 בתשעה באב, ומאז עם ישראל נמצא מפוזר בכל קצוות העולם בגולה ארוכה מאוד שנקראת גלות אדום עד ביאת משיח במהרה בימינו שיקבץ את נידחינו מכל קצוות העולם, יביא אותנו לארץ ישראל ויבנה את ארץ ישראל נכון. דהיינו, העם יושב בארצו עם בית מקדש ועם חיי תורה, חיי תורה ומצוות. עד אז אנחנו בגלות. אנחנו היום כאמור בשנת התשפ"א 5781. אז כאמור, ביום ראשון בערב, בעוד כמה ימים,
יהיה חג השבועות, שמציין מאורע שהתרחש בדיוק לפני 3,333 שנה. מה שאני רוצה לנסות זה ללמוד טיפה את עומק העניין, את עומק הסוגיה, ואני רוצה להתחיל מפסוק בספר דברים, מסדרת פסוקים, בספר דברים. בואו נראה. ספר דברים, פרק ד', פרשת ויתחנן, אומרת התורה כך, רק הישמר לך, ושמור נפשך מאוד, פן תשכח את הדברים אשר ראו עיניך, ופן יסורו מלבבך כל ימי חייך, והודעתם לבניך ולבני בניך. זה אזהרה מסוג האזהרות שהן לא כל כך נפוצות בתורה. הישמר לך, שמור נפשך מאוד, פן, שמה, תשכח את הדברים אשר ראו עיניך. על מה מדובר? על איזה דברים? הדברים אשר ראו עיניך, תיזהר לא לשכוח אותם בעיניך, הדברים שראית בעיניך, ופן יסור מלבבך כל ימי חייך. והודעתם לבניך ולבני בניך, כלומר, זה הוראה לדורות, לבניך ולבני בניך. מה הם הדברים שהישמר לך מאוד, פן תשכח אותם? הנה, הפסוק הבא. יום אשר עמדת לפני השם אלוקיך בחורב, באמור השם אליי, הקהל לי את העם והשמיעם את דבריי. מדובר פה על הקהלתו של עם ישראל למרגלות הר סיני לקבלת התורה. יום אשר עמדת, מדבר פה בלשון יחיד, אל האומה. יום אשר עמדת לפני השם אלוקיך בחורב, באמור השם אליי, הקהל לי את העם והשמיעם את דבריי, את הדיברות, את עשרת הדיברות, אשר ילמדון ליראה אותי כל הימים אשר הם חיים על האדמה, ואת בניהם ילמדון. אז זה חוזר על פעם שנייה, ואת בניהם ילמדון. והודעתם לבניך ולבני בניך. הרמב"ן מביא במניין המצוות, שיש לנו תרי"ג מצוות, הרמב"ן, רבנו משה בן נחמן, מונה את ההנחיה הזאת כמצווה בתורה. הרמב״ם לא מונה את זה בכלל למצוות בתורה, כי הוא אומר שמדובר בדבר מאוד כללי, זה לא איזה מצווה ספציפית, אלא זה דבר כללי שצריך לזכור אותו כל השנה וכל הזמן. הרמב״ן לעומתו אומר שזה מתוך מניין המצוות, זה מצווה דאורייתא. מהי המצווה? לזכור. בואו נראה שוב איך זה כתוב בפסוק, ואז נשאל את עצמנו. אם זה מצווה לדאורייתא, לדורות, והודעתם לבניך ולבני בניך, כל הימים אשר הם חיים על האדמה, כלומר לאורך כל ההיסטוריה, אז מהו הציווי? הקדוש ברוך הוא מצווה אותנו כאן בתורה, תיזהר לא לשכוח את הדברים אשר ראו עיניך, וזה כאמור מדבר לכל אחד מאיתנו. אשר ראו עיניך, לכאורה, הציווי פה הוא על הדור הראשון שראה את הדברים, הדור שהיה שם במעמד הר סיני. איך אפשר לקחת את הדורות הבאים אחרי הדור הראשון ולהגיד, ראו עיניך ותעביר את הדברים שראו עיניך. עינינו לכאורה לא ראו. הרי אנחנו נולדנו, אנשים שחיים בדור הזה נולדו לפחות 3,000 שנה אחרי המאורע. ואם זו מצווה שאנחנו מחויבים בה, איך אפשר לצוות אותנו הדברים אשר ראו עיניך? אז בואו תראו, זה הנושא, שאני רוצה לדבר עליו היום, נושא מאוד מאוד יסודי בתפיסת העולם, במחשבת היהדות וביסודות של התורה. בואו נראה את דבריו של הרמב"ן על הפסוק הזה בדברים. הרמב"ן אומר פה דברים מאוד מאוד יסודיים, בואו נלמד אותם. אומר הרמב"ן על הפסוק הזה, פרק ד' פסוק ט' בדברים, הכתוב הזה, מצוות לא תעשה, הזהיר בה מאוד, למה זה מצוות לא תעשה? תיזהר לא לשכוח. זאת אומרת, אתה צריך לזכור, אבל המצווה היא מצוות לא תעשה, לא לשכוח. הכתוב הזה, מצוות לא תעשה, הזהיר בה מאוד, ישמר לך, שמור נפשך מאוד, כי כאשר אמר שניזהר בכל המצוות ונשמור את החוקים והמשפטים לעשותם, חזר ואמר, רק אני מזהירך מאוד להישמר ולשמור עצמך מאוד מאוד, לזכור מאין באו אליך המצוות, שלא תשכח מעמד הר סיני מכל הדברים אשר ראו שם עיניך. מהם הדברים שראו שם עיניך? שימו לב,
הקולות והלפידים, את קולו, את כבודו ואת גודלו ודבריו אשר שמעת מתוך האש. אנחנו נראה עוד מעט את התיאור של מעמד הר סיני, כפי שהוא מופיע בספר שמות פרשת יתרו ובספר דברים, פרשת ויתחנן, אבל אלה הדברים שמוזכרים שמה. הקולות, הלפידים, את כבודו ואת גודלו של הקדוש ברוך הוא ודבריו, וכמובן את, את, את המסר, את הדברים, אשר שמעת שם מתוך האש. ותודיע כל הדברים אשר ראו עיניך במעמד הנכבד ההוא, לבניך ולבני בניך עד עולם. זאת אומרת, זו מצווה תמידית לכל הדורות כולם. ממשיך הרמב"ן, ופירש הטעם, כי השם עשה המעמד ההוא, כדי שתלמדו ליראה אותו כל הימים, ואת בניכם תלמדון לדורות עולם. אם כן, עשו אתם ככה, ואל תשכחו אותו. אל תשכחו את מעמד הר סיני. זאת אומרת, יש פה ציווי לא לשכוח את מעמד הר סיני. בואו נראה הלאה. והנה, קודם שיזכיר הדיברות שנאמרו שם, הזהיר במצוות לא תעשה שלא נשכח דבר מן המעמד ההוא, ולא נסירנו מליבנו לעולם. צריך להיות על ליבנו כל הזמן. וציווה במצוות עשה, שנודיע בו לכל זרענו, מדור לדור, כל מה שהיה שם, בראייה ובשמיעה. כלומר, יש בו מצוות לא תעשה ומצוות עשה. הישמר לך פן תשכח, זה המצוות לא תעשה, והודעתם לבניך זה המצוות עשה. זה לעשות, כן? עכשיו מסביר הרמב"ן דבר מאוד מהותי בקשר לזה. והתועלת במצווה הזאת גדולה מאוד. למה התורה מזהירה זה כל כך, ככה בהקפדה, הישמר לך, שמור נפשך מאוד? מכיוון שיש חשיבות עצומה למצווה הזאת. והוא מבאר את זה עכשיו, בואו נראה. שאם היו באים דברי התורה אלינו מפי משה בלבד, כלומר, אנחנו בעצמנו לא היה מעמד כזה, אלא משה היה בא ואומר לנו, הקדוש ברוך הוא ציווה אותי, לומר לכם, אבל אם מעמד הר סיני לא היה מתרחש, אלא הקדוש ברוך הוא היה מצווה את משה, ומשה היה בא כשליח הקדוש ברוך הוא לומר לנו את התורה. זה לא מה שקרה, אבל אם זה היה קורה, שאם היו דברי התורה באים אלינו מפי משה בלבד, אף על פי שנבואתו נתעמתה באותות ובמופתים, מה יכולה להיות בעיה? איך אנחנו יודעים שמשה הוא נביא אמת? כי הוא עשה אותות ומופתים. מה יקרה אם במהלך הדורות יבוא מישהו אחר ויעשה גם כן אותות ומופתים? ויגיד שחל שינוי באינפורמציה שנמסרה אז למשה. שאם היו דברי התורה באים אלינו מפי משה בלבד, ואנחנו בעצמנו לא היינו רואים או פנים בפנים דיבר השם עמכם בהר מתוך האש, אלא היינו שומעים על זה מפי משה, אם כך זה היה, אף על פי שנבואתו נתעמתה באותות ומופתים, אם יקום בקרבנו נביא או חולם חלום ויצוונו בהפך מן התורה, ונתן לנו אות ומופת, ייכנס ספק בלב האנשים. כי אם הכל בנוי על אותות ומופתים שנתן משה, אז אם יבוא מישהו בדור מן הדורות וגם הוא יעשה אותות ומופתים, אז הוא לא יהיה פחות אמין מהאותות ומופתים שבגללם האמנו למשה רבנו, ואז ייכנס לנו ספק בשאלה, זה נכון, זה לא נכון, חל שינוי, לא חל שינוי. זה אם זה היה כך. אבל כשתגיע אלינו התורה מפי הגבורה לאוזנינו ועינינו הרואות אין שם אמצעי, אז אנחנו לא שמענו על זה מפי משה, אנחנו ראינו בעצמנו את הדברים, היינו שם כאומה, המוני אנשים נכחו והקדוש ברוך הוא דיבר איתם, לא דרך משה. אבל כשתגיע אלינו התורה מפי הגבורה לאוזנינו ועינינו הרואות אין שם אמצעי, זה לא באמצעות צד שלישי. נכחיש כל חולק וכל מספק ונשקר אותו. כלומר, כל מי שיבוא ויטען שזה לא היה, נגיד לו, רגע, אנחנו בראינו בעינינו, אל תספר לנו סיפורים ולא יעזרו האותות והמופתים שתעשה. נכחיש כל חולק וכל משקר וכל מספק, כל מי שינסה ליצור ספק, ונשקר אותו. כלומר, נחזיק אותו כשקרן, אנחנו נהיה בטוחים שהוא שקרן, לא יעילו אות ולא יצילהו מופת, לא משנה כמה אותות ומופתים הוא יעשה, מן המיטה בידינו. כי אנחנו יודעים אותו בשקרותו. זהו שאמר שם, הנה אנוכי בא אליך באה וענן, בעבור ישמעם בדברי עמך, וגם בך יאמינו לעולם. לעולם, זאת אומרת, זה לא רק לדור ההוא, אלא לדורות. עכשיו תראו מה הוא אומר בשורות הבאות. כי כשנעתיק גם כן הדבר לבנינו, ידעו שהיה הדבר אמת בלא ספק, כאילו ראוהו כל הדורות. וכאן הוא מתייחס לשאלה, איך אפשר לצוות אותי ללמד את הילדים שלי את מה שראו עיניי?
הרי אני לא הייתי שם במעמד הר סיני. אז שימו לב למה הוא אומר כאן. ברגע שהדור הראשון שראה את הדברים, ולא היה לו שום ספק שהקדוש ברוך הוא מדבר איתו, מעביר את הדברים לילדים שלו, של הדור הראשון. קבוצה ענקית של אנשים מעידה בפני הילדים שלהם, שנולדו אחרי מעמד הר סיני. אנחנו היינו שם, ראינו את זה. והילדים האלה יגדלו, ושיהיה להם ילדים, הם יספרו לילדים שלהם. בצורה כזאת שיהיה רצף היסטורי בין כל הדורות, אז אנחנו בטוחים לחלוטין שהדברים אכן התרחשו כאילו שראו אותם עינינו בעצמנו. זה מה שהוא אומר כאן. כי כשנעתיק גם כן הדבר לבנינו, ידעו שהיה הדבר אמת בלא ספק כאילו ראו הוא כל הדורות. וכאן הוא אומר משפט מדהים. כי לא נעיד שקר לבנינו ולא ננחיל אותם דבר הבל ואין במועיל. יש פה כלל שצריך להבין אותו נכון. אבל מה הכלל הזה אומר? הורים לא משקרים לילדים שלהם. לא נעיד, זאת עדות של הדור שראה לדור הבא. לא ייתכן דבר כזה שהורים ישקרו לילדים שלהם באופן מכוון, וזה יצליח. זה בלתי אפשרי. מה גם שלא מדובר על זוג הורים אחד. מספרם של אנשים שנחרו במעמד הר סיני, בוא נעשה חשבון קצר, היה המון אנשים. 600 אלף גברים מגיל 20 עד גיל 60. במספר הזה נשים זה כבר 1,200,000. בכל משפחה היו הרבה ילדים. הרי המצרים שנו אותנו כי בני ישראל פרו וישרצו וירבו ויעצמו בי מאוד מאוד. אז אם נניח שהיו רק 8, 9 או 10 ילדים בכל משפחה, אנחנו מדברים על 1,200,000 משפחות. סליחה, על 600,000 משפחות, 1,200,000 הורים, כן? קחו לכל זוג הורים כזה 8 ילדים, תגיעו בקלות ל6 מיליון אנשים שנכחו שם. עכשיו לא מדובר בסתם אנשים, מדובר באנשים מאוד ביקורתיים. יודעים מה זה, מכירים את האופי היהודי. עם כשעורף, עם שאי אפשר למכור לו לוקשים. ולכן הייתה פה קבוצת ביקורת ענקית שמעידה על הדבר. והיא מעבירה את זה לדור הבא, ולא ייתכן שהיה פה שקר מאורגן. זה בלתי אפשרי, למה? הורים לא משקרים לילדים שלהם. כי לא נעיד שקר לבנינו, ולא ננחיל אותם דבר הבל ואין בם מועיל. והם, הילדים שלנו, לא יסתפקו כלל בעדותנו שנעיד להם, אבל יאמינו בוודאי שראינו כולנו בעינינו וכל מה שסיפרנו להם. אני רוצה לחדד את הנקודה הזאת של הורים לא משקרים לילדים. בפשטות, אנשים שלא חושבים באופן מעמיק יכולים להגיד, רגע, רגע, על מה אתה מדבר בכלל? גם הנוצרים שמעו מההורים שלהם את הסיפורים של הנצרות. לכן מה? לכן זה אמיתי? הרי אנחנו יודעים שזה שקר. גם המוסלמים שמעו מההורים שלהם על מוחמד. ולכן זה אמיתי? שימו לב היטב. מי שלא מבין את הנקודה הזאת לא מבין את ההתחלה של הטיעון של הרמב"ן. בואו ניקח את הנוצרים ואת המוסלמים. כמו את הבודהיסטים ואת כל הקבוצות האחרות שישנם בעולם שמספרים סיפור. ומעבירים אותו במהלך הדורות, מדור לדור, נכון? הנקודה החשובה היא ביותר, משמעותית ביותר היא מה הם מספרים. אז בואו ניקח את הנצרות בתור דוגמה. הנצרות קיימת 2,000 שנה בערך, נכון? זה המניין שלהם, 2,000 שנה, 2020. מה הם מספרים? הם מעבירים לדורות, כבר 2,000 שנה, הם מעבירים את זה מדור לדור. מה הם מספרים? הם מספרים שהדור הראשון של הנצרות, זה מה שהם מספרים. מי היה הדור הראשון של הנצרות? מתי הנצרות נהייתה דת של המונים, של מיליונים? התשובה, אנשים לא תמיד זוכרים את הפרטים האלה, אבל זה מאוד חשוב. הנצרות הפכה להיות דת של המוני אנשים באירופה בזמנו של הקיסר קונסטנטין. איך זה קרה? זה קרה בין לילה. הקיסר קונסטנטין פשוט הכריח את כל האנשים שהיו תחת חסותו לקבל את הנצרות כדת. האם האנשים שנכחו שם ראו את מה שהנצרות מספרת? מה הנצרות מספרת? הנצרות מספרת על ישו שהיה בארץ, בארץ ישראל. ככה הנצרות מספרת, נכון? אבל הדור הראשון של הנצרות לא היה בארץ. הוא היה באירופה. בערך 300 שנה אחרי, בערך, בין 200 ל-300, זה לא משנה, זה יכול להיות אפילו 200. אחרי שישו כבר מת. אף אחד מהדור הראשון של הנצרות לא ראה את ישו.
פשוט, בדיקטטורה שהייתה אז, הקיסר הכריח את כולם להאמין בזה, וזהו. זה מה שהם מספרים. אז הכלל שאין הורים משקרים לילדיהם חל פה. מה הנוצרים מספרים לילדיהם? אנחנו ראינו את ישו? לא. אנחנו החלטנו לקבל, בעל כורחנו או מרצוננו, את גזירת הקיסר, שסיפר סיפור שקרה לפני 200 שנה, שגם הוא בעצמו לא ראה אותו. הסיפור הזה הוא סיפור נכון. דהיינו שמה? שהם לא ראו, אלא הם קיבלו מסיפור שהגיע מהמזרח התיכון. זה מה שהם מספרים. אותו דבר בדיוק קרה עם האסלאם, בקצורה קצת יותר אגרסיבית ואכזרית. מישהו ראה את מוחמד מדבר עם המלאך גבריאל ומקבל ממנו את הקוראן? כמה אנשים ראו את זה? לפי הסיפור של האסלאם, שני אנשים היו שם בלבד. מוחמד והמלאך גבריאל. אף אחד לא ראה. ואז בא מוחמד וסיפר לאשתו פטימה שהגיעה לו איזו התגלות, והיא האמינה לו, ואיך זה המשיך משם ואילך? מאוד פשוט. לקח מוחמד קבוצה של פושעים מופרעים, שכירי חרב, עבר מכפר לכפר ומעיר לעיר, סיפר את הסיפור, ומי שלא קיבל אותו, חתכו לו את הראש. ככה האסלאם מספר, לא אויבי האסלאם, האסלאם מספר שזה מה שקרה. יוצא אם כן שהדור הראשון של האסלאם לא ראה שום דבר. הוא פשוט הוכרח לקבל סיפור, כמו שהנצרות הוכרחו לקבל את הגזרה של הקיסר. הם לא ראו שום דבר, ואת זה הם מעבירים, וזה נכון, זה אמיתי. הכלל הוא שהורים לא משקרים, אז מה הם מספרים לילדים שלהם? בא מוחמד יום אחד ואיים עלינו שאם לא נקבל את הסיפורים שלו הוא יהרוג אותנו, וככה התחיל האסלאם. זה הסיפור, אז הכלל הוא נכון, הורים לא משקרים לילדים שלהם. לעומת זה, מה עם ישראל מספר? עם ישראל לא מספר שמשה בא וסיפר שהקדוש ברוך הוא התגלה אליו באיזשהו מקום חשוך שאף אחד לא ראה, ואנחנו האמנו לו. קודם כל, עם ישראל לא היה מאמין. כי בטבע שלנו, בגנים שלנו, אנחנו לא מאמינים, אנחנו ביקורתיים. מה עם ישראל מספר? כל העם כולו נכח שמה וראה את הדברים. הורים לא משקרים לילדים שלהם. אגב, אותו דבר בכל הקבוצות והכתות היותר קטנות, הבודהיזם וכל התפיסות האחרות. תמיד זה מתחיל מאדם אחד שבא וסיפר סיפור, ואנשים האמינו לו או מרצונם או בעל כורחם. ככה זה מתחיל. אין שום עם בעולם שמספר, או קבוצה בעולם שאומרת שעם שלם היה עד להתגלות האלוקית. כולם מספרים על התגלויות אלוקיות. אבל נקודת ההתחלה תמיד היא חשודה מאוד. היא בנויה על אדם אחד, בדרך כלל אגרסיבי, שבא ובכוח הזרוע כפה את רצונו, או את סיפוריו על ההמונים, או בהמונים תמימים שפשוט החליטו להאמין וזהו. זהו. לכן אומר הרמב"ן, בואו נחזור לענייננו, נעזוב עכשיו את הגויים, נתמקד בעם ישראל, אומר הרמב"ן. יש מצוות עשה בתורה, לא לשכוח ולספר. את מה? את מה שראו עינינו כעם. טוב, זה יסוד מאוד חשוב, כל מה שאמרנו מתחילת הדברים, אבל מכאן ואילך אני רוצה רגע ללכת עכשיו לפסוקי התורה, לראות על מה מדובר, ומה ראו עינינו באמת? מה היה שם? מה היה במעמד הר סיני? אז בואו נראה, נעשה עכשיו מסע מרתק אל הפסוקים, שלחלק מהאנשים הם כאילו מאוד מאוד מוכרים, אבל אתם תתפלו מאוד לראות כמה הפתעות באופן שבו ננתח את הפסוקים, דברים שהם פשוטו של מקרא, אני לא מכניס שום דבר שהוא לא מוכרח מהמשמעות של המילים. אוקיי, אז הנה, בואו נגיע לספר שמות, פרשת יתרו, פרק י"ט, המקום שמתואר בו מה היה. אז זה לא מתחיל ממעמד הר סיני עצמו, זה מתחיל מראש חודש סיוון, בדיוק הזמן שאנחנו נמצאים בו עכשיו. בואו נראה איך זה כתוב. בחודש השלישי לצאת בני ישראל מארץ מצרים, ביום הזה באו מדבר סיני. איזה יום זה? א' בסיוון, זה החודש השלישי. כי הרי ניסן, החודש הזה לכם ראש חודשים זה ניסן, ניסן, אייר, סיוון. ביום הראשון של חודש סיוון, מגיעים אחרי 50 יום מאז יציאת מצרים, מגיעים פחות מ-50 יום, יצאנו בתתווה בניסן, זה בערך 45 ימים, כן, 45 ימים אחרי יציאת מצרים, מגיעים להר סיני, למדבר סיני.
בחודש השלישי, לצאת בני ישראל מארץ מצרים, ביום הזה, א' סיוון, באו מדבר סיני. ויסעו מרפידים ויבואו מדבר סיני ויחנו במדבר, ויחן שם ישראל נגד ההר, הם מגיעים למרגלות הר סיני, א' סיוון. נראה לה, ומשה עלה אל האלוקים, ויקרא אליו השם מן ההר למור. לפני שנמשיך אני רק אומר משהו שעוד מעט נראה לכם אותו ברשי. משה עולה להר, כל העם נמצאים למרגלות ההר, משה עולה להר. כלל, כל פעם שמשה עולה להר, תמיד זה בבוקר של יום המחורת. תמיד. הוא תמיד עולה בבוקר. ולכן, כשכתוב שעם ישראל בא באלף בסיוון, וכתוב שמשה עולה, משה עולה מתי? בבית בסיוון. חשוב פה התאריכים, עוד מעט נראה. בית בסיוון, משה עולה אל הקדוש ברוך הוא אל ההר. מה קורה שם? הקדוש ברוך הוא מדבר איתו בהר סיני, זה לפני מעמד הר סיני, בואו נראה מה הוא אומר לו. ומשה עלה אל האלוהים, ויקרא אליו השם מן ההר למור, כה תאמר לבית יעקב ותגד לבני ישראל, אתם ראיתם אשר עשיתי למצרים, ואשא אתכם על כנפי נשרים, ואביא אתכם אליי. ואתה, אם שמוע תשמעו בקולי ושמרתם את בריתי, והייתם לי סגולה מכל העמים, כי לי כל הארץ. ואתם תהיו לי ממלכת כהנים וגוי קדוש, אלה הדברים אשר תדבר על בני ישראל. בואו ננתח ונסכם בכמה מילים מה בעצם נאמר שם. הקדוש ברוך הוא אומר למשה, יש לי הצעה להעביר באמצעותך לעם ישראל. מה הדברים כוללים? קודם כל, אתם ראיתם, ב-46 ימים האחרונים, הוצאתי אתכם ממצרים, אחרי שהיקיתי את פרעה ואת מצרים ב-10 מכות מצרים, 7 ימים לאחר מכן הייתה קריאת ים סוף, התבעתי את כל הצבא המצרי, והבאתי אתכם אליי, לכאן, להר סיני. ועתה, ועכשיו באה ההצעה. אם תסכימו לשמוע בקולי לדברים שאני אומר לכם, ושמרתם את בריתי, אני קוראת אתכם ברית, ואתם מתחייבים לשמור את הברית, אז מה יהיה? וייתן לי סגולה מכל העמים. אז אתם עכשיו תהיו עם מיוחד, שהוא יהיה עם שמוגדר כאן, ואתם תהיו לי ממלכת כהנים וגוי קדוש. אומה קדושה, עם השם. זו ההצעה שמשה מתבקש על ידי הקדוש ברוך הוא להעביר לעם ישראל. מתי זה קורה? בואו נזכור שוב. בית בסיוון. באותו יום עצמו משה יורד מן ההר ומדבר אל בני ישראל, בואו נראה מה כתוב בפסוק הבא. ויבוא משה ויקרא לזקני העם, ראשי העם, וישם לפניהם את כל הדברים האלה אשר ציווהו השם. והם אמורים לענות בשם העם האם הם מקבלים את ההצעה כן או לא. ומה שקורה פה זה שכל העם, ויענו כל העם יחדיו ויאמרו כל אשר דיבר השם נעשה. הייתה פה הסכמה כללית של כל העם לקבל את הברית הזאת שהשם מציע. שוב, אנחנו אוחזים איפה מבחינת התאריכים? בית בסיוון. בבוקר משה עולה להר והקדוש ברוך הוא מדבר איתו, הוא יורד באותו יום, מדבר עם העם, והם אומרים באותו יום, בית בסיוון, כל אשר דיבר השם נעשה. עכשיו שימו לב להמשך הפסוק. וישב משה את דברי העם אל השם. זוכרים את הכלל? תמיד משה רבנו עולה בהשכמת הבוקר. אז מתי הוא מחזיר את התשובה, העם אכן הסכים להצעה שלך? מתי הוא מחזיר את התשובה? בגימל בסיוון. אז אנחנו מתקדמים. גימל בסיוון בבוקר, משה מחזיר את הדברים של העם, כלומר את התשובה החיובית, אל השם. אוקיי, עכשיו הוא נמצא שם עם השם ביום, בגימל בסיוון, והשם ממשיך לדבר איתו. והוא אומר לו, בוא עכשיו נוריד את זה לפסים מעשיים ונתכנן איך עושים את זה. שימו לב מה קורה. כאן קורה דרמה גדולה מאוד. ויאמר השם אל משה, הנה אנוכי בא אליך באב וענן, בעבור ישמע העם בדברי עמך, וגם בך יאמינו לעולם. בואו ננתח את המשפט הזה. אחרי שהעם עקרונית מסכים להיכנס לברית עם השם, אומר הקדוש ברוך הוא למשה, אנחנו נעשה את זה בצורה הבאה. אני בא אליך, אני מדגיש את המילה אליך, אליך. אני הולך לדבר איתך ולהעביר לך את הברית. הנה אנוכי בא אליך באב וענן. שימו לב להמשך. בעבור ישמע העם בדברי עמך. כלומר, אני לא מדבר איתם, אני מדבר איתך. הם רק ישמעו שאני מדבר איתך. זה מה שהציע הקדוש ברוך הוא למשה.
עוד פעם. ויאמר השם אל משה, הנה אנוכי בא אליך באב וענן, בעבור ישמע מדברי עמך, וגם בך יאמינו לעולם. שוב, מתי אנחנו, על מתי מדובר? על יום ג' בסיוון. לכאורה אחרי שמשה שומע את זה, הוא יורד למטה, ומוסר להם את הדברים, נכון? עכשיו, כשהם שומעים את הדברים האלה, הם אמורים להגיד, מסכימים, לא מסכימים שזה יעשה בצורה הזאת. הם הסכימו עקרונית להיות בברית, אבל שזה יעשה בצורה הזאת. בפשטות מה שהיה צריך להיות בהמשך הפסוק פה, זה שמשה יורד ואומר לעם את מה שהקדוש ברוך הוא אמר לו, אבל תראו מה כתוב. ויאמר השם אל משה, הנה אנוכי בא אליך באב וענן, בעבור ישמעם בדברי עמך וגם בך יאמינו לעולם, ויגד משה את דברי העם אל השם. מה זה? את הדברים, את ההסכמה העקרונית הוא כבר מסר בבוקר לקדוש ברוך הוא. ויגד משה את הדברים האלה אל השם, שוב, הוא עלה בחזרה, אחרי שהוא ירד, הוא עלה עוד פעם. אז הוא ירד בג' בסיוון, ועלה למחורת בד' בסיוון. מה זאת אומרת ויגד משה את דברי העם אל השם? איזה דברי העם? הרי ההסכמה כבר נאמרה יום קודם לכן. ואת זה הוא כבר אמר להשם. כתוב למעלה, ויה שמשה דברי העם אל השם. מה זה ויגד משה דברי העם אל השם כאן? היה צריך להיות כתוב, ויגד משה דברי השם אל העם. בואו תראו מה רשי אומר. אני רגע, נחזור לשקף הזה, אבל עוד רגע. אומר רשי. שוב, אנחנו קוראים דבר שהתרחש בג' בסיוון. ויאמר השם אל משה, הנה אנוכי בא אליך באב וענן. אומר רשי, מה פירוש המילים בכלל? מה זה אב וענן? באב וענן במעווה הענן. ענן עווה. לא ענן קל, אלא ענן heavy, ענן כבד. באב וענן במעווה הענן, וזהו ערפל. וגם בך, גם בנביאים הבאים אחריך. אוקיי. אז הקדוש ברוך הוא אומר את זה למשה, מה הוא אומר לו? אני אדבר איתך והם ישמעו. המשך הפסוק, ויגן משה את דברי העם אל השם. תראו מה רשי אומר כאן, זה דבר סופר דרמטי. ויגן משה את דברי העם אל השם ביום המחורת. כמו שאמרנו, כל העליות שמשה עולה להר היו תמיד בהשכמת הבוקר. אז ביום המחורת. ויגן משה את דברי העם אל השם ביום המחורת שהוא רביעי לחודש. את דברי העם, מה היו דברי העם? תשובה על דבר זה שמעתי מהם. כלומר, משה אומר לקדוש ברוך הוא, אחרי שאמרתי להם שאתה מתכוון לדבר איתי והם ישמעו, בוא אני אגיד לך מה הם אומרים. כי זה הוא אמר להם ביום השלישי, בג' בסיוון. למחרת בבוקר הוא עולה לקדוש ברוך הוא ואומר לו, אתה יודע מה קרה כשאני אמרתי להם שאתה רוצה לדבר איתי והם רק ישמעו? הם אמרו שהם לא מסכימים. תראו מה רש"י אומר. את דברי העם אל השם, תשובה על דבר זה, על הרעיון הזה שאתה תדבר איתי והם רק ישמעו, תשובה על דבר זה שמעתי מהם. שרצונם לשמוע ממך אינו דומה השומע מפי השליח לשומע מפי המלך. רצוננו לראות את מלכנו. וואו. מה קורה כאן? העם מסרב שהדברים יתרחשו כפי שהקדוש ברוך הוא הציע. הקדוש ברוך הוא הציע שהוא ידבר עם משה והם רק ישמעו. העם אומר, לא, לא, לא. אנחנו לא רוצים שהוא ידבר איתך ואנחנו נשמע, רוצים שהוא ידבר איתנו. רצוננו לראות את מלכנו. וזה המשמעות שבסיומת של הפסוק הזה כתוב, ויגד משה את דברי העם אל השם. ויגד משה את דברי העם אל השם, זאת אומרת, הם מסרבים שאתה תדבר איתי והם רק ישמעו. רצוננו לראות את מלכנו אינו דומה השומע מפי המלך לשומע מפי השליח. מה הקדוש ברוך הוא אומר על זה? אז בואו נחזור לשקף הקודם. ויאמר השם אל משה, ביום ד' בסיוון בבוקר, אחרי שמשה עולה לקדוש ברוך הוא ואומר לו, הם רוצים שתדבר איתם, לא איתי, והם ישמעו אלא שתדבר איתם בעצמם. הקדוש ברוך הוא אומר למשה כך, ויאמר השם אל משה, לך אל העם וקידשתם היום ומחר, היום, הכוונה היא, היום הרביעי, ד' וה'. וקידשתם היום ומחר וחיפשו סמלותם והיו נכונים ליום השלישי, כי ביום השלישי ירד השם לעיני כל העם על הר סיני. הקדוש ברוך הוא לא הייתה לו בעיה עם ההצעה הזאת של העם. הוא רק אמר כך, תראו מה רש"י אומר. איפה הרש"י הזה? שנייה אחת, נאתר אותו.
וואו, זה לא מסודר לי פה ממש לפי סדר. או שאין את השקף הזה, אני אומר לכם אותו בעל פה. אם צריך, בוא נראה. אין לי את השקף הזה כאן. אוקיי, אז אני אומר לכם בעל פה מה רש"י אומר שם על הפסוק הזה. ויאמר השם אל משה, לך אל העם, וקידשתם היום ומחר. אומר רש"י, אם כך, הקדוש ברוך הוא אומר למשה, אם כך הם רוצים שאני אדבר איתם ישירות, ולא שאני אדבר איתך והם ישמעו, אם כן, אז בוא נעשה, אז התוכנית משתנית. אני לא מדבר איתך והם שומעים, אלא אני מדבר איתם. אבל כדי שזה יקרה, הם צריכים להתכונן. ולכן הוא אומר לו, רד לעם ותגיד להם שיתכוננו. קידשתם היום ומחר, פירושו של דבר, תזמן אותם, תכין אותם. היום ומחר. היום ומחר, זאת אומרת, ד' בסיוון וה' בסיוון. והיו נכונים ליום השלישי. בהמשך אנחנו נסביר מה פירוש, מה, איזה הכנות הם צריכים לעשות. אבל זה המשמעות של והיו נכונים ליום השלישי, כי ביום השלישי ירד השם לעיני כל העם על הר סיני. וכאן, בד' בסיוון, מתחילים שלושת ימי הגבלה. ד', ה' וו', ובו' בסיוון, אז תהיה ההתגלות, אז יהיה מעמד הר סיני. זאת אומרת, אם ההצעה הראשונה שהקדוש ברוך הוא הציע, תוכנית א', דהיינו שהוא ידבר עם משה והם רק ישמעו, אז לא היה צריך את שלושת ימי הגבלה. זה יכול לקרוא מיידית. מכיוון שהם רצו שהקדוש ברוך הוא ידבר איתם בעצמו, לכן צריך לשנות את זה. אנחנו נדחה את זה עכשיו בכמה ימים, שלושת ימי הגבלה, כי צריך הכנה. הכנה. קידשתם זה תזמן אותם, והיו נכונים ליום השלישי. טוב, בואו נראה מה קרה בעקבות זה. הוא אומר לו, תכין אותם, והגבלת את העם סביב למור, ישמרו לכם, עלות בהר ונגוע בקצהו, כל הנוגע בהר מות יומת, לא תיגע בו יד, כי סקול יסקל או ירו יירא, אם בהמה עם איש לא יחיה, במשוך היובל הם יעלו בהר. אוקיי. אז משה יורד. משה יורד ביום בדלת בסיוון עם ההנחיות המתחייבות כתוצאה מזה שהעם רוצה לשמוע את הקדוש ברוך הוא בעצמו. אז דלת בסיוון, משה יורד מן ההר, בואו נראה מה קורה. וירד משה מן ההר אל העם ויקדש את העם ויחפשו סמלותם. ויאמר אל העם, וכאן הוא אומר להם את מה שהקדוש ברוך הוא אמר לו, היו נכונים לשלושת ימים. שלושת ימי הגבלה, היו נכונים, תעשו את כל ההכנות הנדרשות. בין כל ההכנות הנדרשות היה גם את הסעיף הספציפי הזה, שאולי בהמשך ניגע בו וננסה להבין למה זה חשוב. ויאמר השם אל משה, היו נכונים לשלושת ימים, אל תיגשו אל אישה, כלומר אל תקיימו ביניכם יחסים. וזהו, אלה שלושה ימים, ד' ה' ו'. מגיע היום השלישי, וכאן יש את התיאור המאוד דרמטי של מה קרה, מה קרה ומתי זה קרה. בואו נראה. ואם היום השלישי, ו' בסיוון, בהיות הבוקר, ממש עם אור ראשון, בהיות, איך שהבוקר נהיה, עם אור ראשון בבוקר, כאן יש תיאור מדהים, בואו נראה את התיאור הזה. ויהי ביום השלישי בהיות הבוקר, ויהי קולות וברקים, שימו לב לכל מילה, קולות וברקים, וענן כבד על ההר, כמו שהקדוש ברוך הוא אמר למשה, הנה אנוכי בא אליך באה וענן, אז היה ענן כבד על ההר, וקול שופר חזק מאוד. ויחרד כל העם אשר במחנה. וכבר כאן אני רוצה לעצור ולנסות רגע יחד איתכם להפעיל את הדמיון. בואו תראו, על מה צריך עכשיו לתאר לנו בעיני רוחנו. מהו התאריך? ו' בסיוון. זה הזמן שבו אנחנו נמצאים עכשיו. בארץ ישראל, וזה לא בארץ ישראל, זה במדבר סיני, אנחנו נמצאים כבר ממש בתחילת הקיץ, בדרך כלל המזג האוויר הוא מאוד חם בתקופה הזאת במדבר סיני. ולכן, תראו עוד מעט למה אני מציין את זה. ועכשיו מה קורה? הבוקר מפציע שם בהר סיני, ויש קולות. לא ברור פה לגמרי מה הטיבם של הקולות האלה. לא בטוח שמדובר ברעמים, למרות שכתוב אחרי זה ברקים. לא בטוח שמדובר, מדובר על קולות, מסתורים, כאלה או אחרים. אז היו קולות, היו ברקים. מה עוד היה?
ענן כבד על ההר, דבר מאוד לא מצוי. בדרך כלל לא יורד גשם במדבר סיני בכלל, ולכן אין עננים. בטח לא ענן כבד. והענן הכבד הזה לא היה בכל השמיים, אלא על ההר דווקא. ענן כבד. אז תנסו לדמיין את זה. קולות, ברקים, ענן כבד, שעת בוקר מוקדמת, די בתחילת הקיץ במדבר סיני. מה עוד היה שמה? וזה מוזר או טעון הסבר. קול שופר חזק מאוד. קול שופר? מי תקע בשופר? למה שופר? זה לא ראש השנה, זה חג השבועות. זה לא. מי תקע בשופר? ומה זה חזק מאוד? והשופר עוד חוזר על עצמו, התיאור על עניין השופר חוזר על עצמו בפסוקים הבאים שוב. נראה הלאה. ויהי קולות וברקים, וענן כבד על ההר, וכל שופר חזק מאוד, ויחרד כל העם אשר במחנה. ויוצא משה את העם לקראת האלוקים מן המחנה, ויתייצבו בתחתית ההר. והר סיני עשן כולו. אז זה כבר דבר נוסף, חוץ מהקולות והברקים והענן וכל השופר, יש גם עשן. למה יש עשן? והר סיני עשן כולו מפני אשר ירד עליו השם באש. אז נוסף לכל הדברים יש אש ועשן. ויעל עשנו כאשן הכבשן, כלומר העשן היה מאוד מאוד סמיך. ויחרד כל ההר מאוד. לפני זה כתוב שהעם חרד, עכשיו גם ההר חרד, כלומר ההר רעד. היה שם מין משהו דומה ל... לא יודע, רעידת אדמה. הלאה, ויהי כל השופר הולך וחזק מאוד, אותו שופר. הקול שלו הולך ונהיה יותר ויותר חזק. ויהי כל השופר הולך וחזק מאוד, משה ידבר והאלוהים יעננו בקול, כלומר הקדוש ברוך הוא מדבר עם משה רבנו, והם צריכים כביכול לדבר בקול חזק יותר, שיתגבר על כל השופר. שוב, מי תקע בשופר ולמה זה היה נחוץ? הלאה, יש פה עוד כמה אזהרות אחרונות, לפני שמתחיל המעמד בעצמו, נראה אותם במהירות, וירד השם על הר סיני אל ראש ההר, ויקרא השם אל משה אל ראש ההר, ויהיה על משה, ויאמר השם אל משה, רד העד בעם, עוד פעם הוא שולח אותו למטה, עוד פעם תגביל אותם, שיהיה ברור שלא חוצים פה את הגבולות. רד העד בעם פן יהרסו אל השם לראות ונפל ממנו רב, וגם הכהנים הניגשים אל השם יתקדשו פן יפרוץ בם השם. ויאמר משה אל השם לא יוכל העם לעלות אל הר סיני, כבר הזהרתי אותם, הם הבינו את זה, למה צריך שוב? כי אתה עדות הבנו לאמור הגבל את הר וקידשתו. אומר לו הקדוש ברוך הוא אל תתווכח איתי, תעשה את זה. ויאמר השם אליו לך רד. ועלית אתה ואהרון עמך והכהנים והעם, אל ירסו לעלות אל השם פנפרוץ בם, וזהו, הושלמו ההכנות. וירד משה אל העם ויאמר אליהם את כל מה שקדוש ברוך הוא ציווה אותו, ואז מתחיל מעמד הר סיני. כשברקע תזכרו שוב, קולות, ברקים, ענן כבד על ההר, אש, ההר מלא באשן סמיך וההר רועד. ואז כתוב כך. הנה עשרת הדיברות. וידבר אלוהים את כל הדברים האלה למור. הקדוש ברוך הוא מדבר עכשיו. עם העם, לא עם משה. עם העם. הקדוש ברוך הוא מדבר איתם. והוא אומר להם את הדיברות. וידבר אלוהים את כל הדברים האלה למור. אנוכי השם אלוקיך שהוצאתי לך מארץ מצרים, לא יהיה לך וכולי. כל עשרת הדיברות עד לא תחמוד. מכירים אותם בעל פה, אז אני לא אחזור או לא אקרא את כל זה כאן. בקיצור, הוא אומר להם כאן את עשרת הדיברות. כמה דיברות? 10. כמה מצוות? יש בעשרת הדיברות? 10. כמה מצוות יש בתורה? 613. כאן מתואר, תזכרו טוב, שניתנו 10 מתוך עשרת הדיברות. מתוך התורה. מתוך תרי"ג המצוות ניתנו 10. מה קורה עם כל היתר? אנחנו קוראים ליום הזה יום מתן תורה. האם קיבלנו את התורה ביום הזה? בפשטות, לפי התיאור שמופיע כאן, מדובר רק על 10, שזה אחוז מאוד קטן מתוך מצוות התורה. בואו נראה מה קרה, וההמשך הוא לא פחות דרמטי, הוא אפילו עוד יותר דרמטי. בואו נראה. נגמר לא תחמוד, הדיבר העשירי. לא תחמוד בית רעיך, לא תחמוד אשת רעיך, ועבדו ועמתו ושרו וחמורו וכל אשר לרעיך. בואו תראו את ההמשך. וכל העם רואים את הקולות ואת הלפידים ואת כל השופר ואת ההר השם. וירא העם וינועו ויעמדו מרחוק. כמה דברים.
וכל העם רואים את הקולות. זוכרים מאיפה יצאנו לדרך בשיעור הזה? מספר דברים, עם הציווי, רק ישמר לך ושמור נפשך מאוד, פן תשכח את הדברים אשר ראו עיניך. מה ראו עיניך? את זה. מה הם ראו? תסתכלו, וכל העם רואים. זה הדברים שאנחנו מצווים לזכור אותם ולהעביר אותם לדורות הבאים. מה רואים? וכל העם רואים את הקולות. אפשר לראות קולות? יש לנו את חוש הראייה ואת חוש השמיעה. בדרך כלל קולות שומעים, לא רואים. אבל כאן כתוב לא ככה. כתוב שהם רואים את הקולות. וזה הדבר שעליו אנחנו מצווים להעביר אותו לדורות הבאים, אשר ראו עיניך. מה ראו עיניך? קולות. איך רואים קולות? נראה הלאה. וכל העם רואים את הקולות ואת הלפידים. טוב, לפידים אפשר לראות, אבל את ההמשך גם אי אפשר לראות. ואת קול השופר. חוץ מהקולות היה עוד קול אחד. קול שופר. הם ראו את הקול הזה. זה מה שראינו. זה מה שראו עינינו. וכל העם רואים את הקולות ואת הלפידים ואת קול השופר ואת ההר השם. וירא העם וינועו ויעמדו מרחוק. אבל כאן קורה עוד דבר. הם פוחדים, הם נסוגים אחורה, והם באים למשה ואומרים לו כך, ויאמרו אל משה, דבר אתה עמנו ונשמע, ואל ידבר עמנו אלוהים פן נמות. מי שמבין מה כאן קרה, קראתה פה דרמה ענקית. הקדוש ברוך הוא מסר 10 מתוך תרי"ג המצוות בתורה. בפשטות זה נראה שהוא רצה כביכול להמשיך להעביר את יתר הדברים. העם עוצר את מעמד הר סיני. העם בא למשה אחרי 10 הדיברות ואומר למשה, עד כאן, שהשם לא ימשיך לדבר איתנו, כי אנחנו פוחדים למות. לכן יש לנו הצעת ייעול, שהשם ידבר איתך ואתה תדבר איתנו. תראו את זה שוב. וירא העם וינועו ויעמדו מרחוק, ויאמרו אל משה, דבר אתה עמנו ונשמע, ואל ידבר עמנו אלוהים פן נמות. אם אתם זוכרים את מה שדיברנו בהתחלה, זה בדיוק הייתה תוכנית א'. הרי מראש הקדוש ברוך הוא אמר למשה, אני אדבר איתך, והם ישמעו. הם אומרים, לא, אנחנו רוצים, רצוננו לראות את מלכנו, אנחנו רוצים לשמוע מפי הקדוש ברוך הוא בעצמו. והקדוש ברוך הוא אמר, אוקיי, אם זה מה שאתם רוצים, זה מה שנעשה. וככה באמת נעשה עם 10 הדברים, 10 המצוות הראשונות, ואז הם מתחרטים. והם אומרים, אוקיי, סליחה, טעינו בהערכה, גדול עלינו העניין, אנחנו מפחדים למות, בוא נחזור לתוכנית א'. מהי תוכנית א'? שהקדוש ברוך הוא ידבר איתך ואתה תעביר אלינו. זה מה שקרה כאן, זאת דרמה ענקית. כי באמת, ניתנו 10 מתוך ה-613. כביכול נראה שהקדוש ברוך הוא התכוון לתת את כל ה-613. אבל שוב, העם מתערב ואומר, רגע, רגע, לא, לא, אנחנו לא יכולים. יותר מדי גדול עלינו. בוא נחזור לתוכנית א'. ואז כביכול עם ישראל עוצר את מעמד הר סיני אחרי לא תחמוד, אחרי הדיבר העשירי. בואו נראה מה קרה הלאה. וירא העם וינועו ויעמדו מרחוק ויאמרו אל משה, דבר אתה עמנו ונשמע, ואל ידבר עמנו אלוהים פן נמות. אז משה קודם כל מרגיע אותם, כי הם פוחדים למות. אגב, למה הם פוחדים למות? נראה עוד מעט. ויאמר משה אל העם, אל תיראו, כי לבעבור נסות אתכם, בא האלוקים, ובעבור תהיה יראתו על פניכם לבלתי תחטאו. קודם כל, הוא מרגיע אותם, אל תיראו. מה פירוש? כי לבעבור נסות אתכם באלוקים. אז זה לא כמו שרוב האנשים חושבים. הנסות זה לא מלשון ניסיון, כי מה המשמעות של הניסיון פה? אין פה ניסיון, זה לא ניסיון. תראו מה רש"י אומר. לבעבור נסות אתכם, אומר רש"י, לגדל אתכם בעולם, שיצא לכם שם באומות, שהוא בכבודו נגלה עליכם. איך זה נכנס למילה נסות? מסביר רש"י בהמשך. נסות, לשון הרמה וגדולה, כמו הרימו נס, הרים ניסי, וכנס על הגבעה, שהוא זקוף. נס זה דגל. איפה שמים דגל? גבוה, שכולם יראו אותו. לבעבור נסות אתכם בא אלוקים, פירושו של דבר, האירוע הזה שבו הקדוש ברוך הוא מתגלה אליכם, נכון שהוא כרוך במצב שבו אתם פוחדים, אבל זה שווה. למה? כי זה יגדל אתכם באומות, זה ישים אתכם במקום גבוה. לגדל אתכם בעולם שיצא לכם שם באומות, וזה הדבר המדהים.
מאז בריאת העולם עד היום, שום אומה בעולם לא טוענת שכאומה היא חזתה התגלות של האלוקים. כמו שהזכרתי קודם לכם, כל הדתות האחרות, כולם מדברים על התגלות. אבל תמיד ההתגלות היא, לפי הסיפור שלהם כמובן, זה לאדם אחד, לאדם בודד שבא וסיפר את הסיפור. עם שלם שיראה וישמע את ההתגלות לא קרה. לא קרה היסטורית, עובדתית. וזה מה שמשה אומר להם. אתם תהיו בעניין הזה מיוחדים, לא יהיה דבר כזה בשום אומה בעולם. יצא לכם שם באומות שהוא בכבודו, הקדוש ברוך הוא, בורא העולם בעצמו, נגלה עליכם. זה המשמעות של המילים לבעבור נסות אתכם, להרים אתכם. נחזור לקטע הקודם, כן? אז בואו נראה את הפסוקים. משה מרגיע אותם, ויאמר משה אל העם אל תיראו כי לבעבור נסות אתכם בא אלוהים ובעבור תהיה יראתו על פניכם לבלתי תחטאו. מה קרה הלאה? ויעמוד העם מרחוק ומשה ניגש אל הערפל אשר שם האלוקים. אז שוב, הקדוש ברוך הוא מראה כביכול, סליחה שאני מתבטא ככה, גמישות. אתם רוצים כך, יהיה כך, אתם רוצים כך, יהיה כך, אתם רוצים לראות בעצמכם, אז תתקדשו שלושה ימים ואני אתגלה לכם. עכשיו אתם רוצים לחזור לתוכנית א', בסדר, אז כמו שכתוב בספר דברים נראה בהמשך, שמשה אומר שהקדוש ברוך הוא שמע את דבריכם, והוא אמר, שמעתי את כל דברי העם הזה אשר דיברו אליך, היטיבו כל אשר דיברו, לך אמור להם, שובו לכם לאוהליכם, ואתה פה עמוד עמדי. זה כתוב בספר דברים, כאן בספר שמות כתוב, ויעמוד העם מרחוק, ומשה ניגש אל הערפל אשר שם האלוקים, וכו', וזה ההמשך של התיאור של מה שהיה שם באותו יום. אני אדלג כי פשוט לא יהיה לי זמן עכשיו להראות את כל מה שיש כאן במצגת. אז יש עוד תיאור של מה עוד קרה שם בסוף פרשת משפטים. נדלג על הקטע הזה. בואו נעבור לספר דברים. בספר דברים, ספר דברים כולו נאמר בסוף 40 שנה. אלה הדברים אשר דיבר משה בערבות מואב שם, כן? אז הוא עכשיו מספר מה קרה, הוא עושה סקירה של כל מה שקרה עם עם ישראל מאז יציאת מצרים, וכאן הוא מגיע לקטע לתאר את מעמד הר סיני. זה הפסוקים שראינו קודם לכן בפתיחה של השיעור הזה כשראינו את דבריו של הרמב"ן. בואו נראה אותם עכשיו ברצף. ספר דברים פרק ד'. אומר משה רבנו לעם ישראל, ראה כי שמר לך ושמור נפשך מאוד, פן תשכח את הדברים אשר ראו עיניך. מתי? לפני 40 שנה, במעמד הר סיני. מעמד הר סיני התרחש בשנה הראשונה לצאתם ארץ מצרים, 50 יום אחרי יציאת מצרים. אז הוא אומר להם, זוכרים לפני 40 שנה, רק ישמר לך ושמור נפשך מאוד, פן תשכח את הדברים אשר ראו עיניך, ופן יסרו מלבבך כל ימי חייך ועודתם לבניך ולבני בניך. מהם הדברים אשר ראו עיניך? יום אשר עמדת לפני השם אלוהיך בחורב, באמור השם אליי, הקה לי את העם והשמיעם את דבריי, אשר ילמדון ליראה אותי כל הימים אשר הם חיים על האדמה, ואת בניהם ילמדון. ועכשיו הוא ממשיך ומתאר מה קרה במעמד הר סיני, ויש כאן כמה פחות או יותר זה מאוד דומה למה שכתוב בשמות, אבל יש פה כמה פרטים נוספים. אז מה קרה? ותקרבון ותעמדון תחת ההר, וההר בוער באש עד לב השמיים. בוער באש עד לב השמיים. אז שם כתוב, מפני אשר ירד עליו השם באש, לא כתוב, אבל כמה גדולה הייתה האש. האש הגיעה עד לב השמיים. מה עוד כתוב כאן? וההר בוער באש עד לב השמיים, חושך ענן וערפל. שם כתוב בשמות, הנה אנוכי בא אליך באב וענן, ענן כבד. כתוב שם שמשה ניגש אל הערפל. מה לא כתוב שם? חושך. כאן כתוב חושך. נזכור, מדובר בבוקר, ביות הבוקר, אז למה חושך? היה חושך. והר בוער עד לב השמיים, חושך ענן וערפל. וידבר השם אליכם מתוך האש. כל דברים אתם שומעים, בואו נדייק היטב במילים פה, כל דברים אתם שומעים ותמונה אינכם רואים זולתי קול. אתם שומעים את הדברים, את כל הדברים, אתם לא רואים. ותמונה אינכם רואים זולתי קול. אתם יודעים מה כתוב כאן? ותמונה אינכם רואים זולתי קול. את הכל אתם כן רואים. וזה מקביל למה שכתוב שם בספר שמות, וכל העם רואים את הקולות. גם כאן בדברים כתוב, ותמונה אינכם רואים, זולתי קול, אבל את הקול אתם כן רואים. ויגד לכם, בהמשך שם כתוב, ויגד לכם את בריתו אשר ציווה אתכם לעשות עשרת הדברים, ויכתבו מה שלוחות אבנים וכו', ואותי ציווה השם בעת ההיא ללמד אתכם חוקים ומשפטים,
אוקיי, ושוב כתוב, ונשמרתם מאוד לנפשותיכם, כי לא ראיתם כל תמונה, ביום דיבר השם עליכם בחורב מתוך האש. כאן יש את ההדגשה הזאת שהדיבור היה מתוך האש. טוב, אנחנו נדלג כאן ונגיע לעשרת הדיברות כפי שהם מתוארים בפרק ה' פרשת ואתחנן ספר דברים, ובואו נראה את הדברים האלה. אחרי התיאור של עשרת הדיברות שם עד לא תחמוד, כך כתוב בספר דברים. וכאן יש כמה פרטים נוספים מעניינים, בואו נראה. את הדברים האלה דיבר השם אל כל קהלכם בהר מתוך האש, הענן והערפל, קול גדול, ולא יסף, ויכתבם על שני רוחות אבנים, ויתנם אליי. עכשיו הוא מתאר מה קרה. ויהי כשומעכם את הקול מתוך החושך, וההר בוער באש. ותקרבו אליי כל ראשי שבטיכם וזקניכם ותאמרו, הן הראנו השם אלוקנו את כבודו ואת גודלו, ואת קולו שמענו מתוך האש. היום הזה ראינו, כי ידבר אלוהים את האדם וחי. עכשיו בואו שימו לב לקטע הזה של שמה בספר שמות כתוב, ואתה למה נמות? לא, דבר אתה עמנו ונשמע, ואל ידבר עמנו אלוקים פן נמות. כאן יש יותר פירוט בקשר לפחד הזה שהיה להם שהם ימותו. בואו נראה. הן הראנו השם אלוקנו את כבודו ואת גודלו ואת קולו שמענו מתוך האש. היום הזה ראינו כי ידבר אלוהים את האדם וחי. זה היה חידוש עצום מבחינתם. הנה עובדה, שרדנו את זה. כלומר, הייתה פה ציפייה שהם ימותו שלהם, והנה הם לא מתים, לא מתו. אז הם מציינים את העניין הזה. היום הזה ראינו כי ידבר אלוהים את האדם וחי. ואחרי שהם אומרים, וואו, שרדנו את זה, ואתה, אבל אנחנו פוחדים עדיין. ואתה, למה נמות כי תאכלנו האש הגדולה הזאת? אם יוספים אנחנו לשמוע את כל דברי השם אלוקנו, עוד ומתנו. ולכן בוא נעצור את זה כאן, אנחנו לא רוצים לשמוע עוד. כי נכון, שרדנו את זה, אבל אנחנו מפחדים שאם זה ימשיך אנחנו נמות. למה הם מפחדים למות? כי מי כל בשר אשר שמע כל אלוהים חיים מדבר מתוך האש כמונו ויחי. ואז הם אומרים לו, למשה, קרב אתה ושמע את כל אשר יאמר השם אלוהינו, ואת תדבר אלינו את כל אשר ידבר השם אלוהינו אליך, ושמענו ועשינו. וכאן שוב, יש קצת יותר פרטים. משה חוזר עם ההצעה הזאת של הקדוש, של העם לקדוש ברוך הוא, ותראו מה קורה. וישמע השם את כל דבריכם בדברכם אליי, שביקשתם שהקדוש ברוך הוא לא יוסיף לדבר אליכם, אלא ידבר איתי ואני אעביר לכם, כמו שאמרתם, ואתה תדבר אלינו את כל אשר ידבר השם אלוקנו אליך, ושמענו ועשינו. וישמע השם את כל דבריכם בדברכם אליי, ויאמר השם אליי, שמעתי את כל דברי העם הזה אשר דיברו אליך. היטיבו כל אשר דיברו. מסכים, מקבל את זה, זה טוב, זה רעיון טוב. מה בעצם הרעיון? לחזור לתוכנית א', שאני אדבר איתך, ואתה תעביר להם. אומר הקדוש ברוך הוא, מי ייתן והיה לבבם זה להם להיראה אותי ולשמוע את כל מצוותיי כל הימים, למה ניטב להם ולבניהם לעולם. ואז ככה זה נגמר, תראו. לך אמור להם, שובו לכם לאוהליכם, תחזרו חזרה, מפזרים את המעמד, אתם חוזרים חזרה הביתה, ואתה משה, פה עמוד עמדי ואדברה אליך את כל המצווה והחוקים והמשפטים אשר נותן למדם. זוכרים הרי שאלנו, יש בתורת תרי"ג מצוות, נאמרו רק 10. אז איפה, מה קרה עם היתר, עם ה-603 מצוות הנוספות? בשביל זה בדיוק הקדוש ברוך הוא אומר למשה, אתה תישאר איתי בהר, ואז משה נמצא בהר 40 יום ו-40 לילה, והוא לומד את מה? את כל המצווה והחוקים והמשפטים, שזה כל ה-603 מצוות האחרות. אוקיי. זהו, זה פחות או יותר התיאור של מה קרה, ועכשיו אני רוצה לנתח את זה, וכמה שנספיק, אני רוצה להראות דברים מאוד מאוד נשגבים שהיו בתוך העניין הזה. אז ראינו את התיאור בספר שמות, ראינו את התיאור בספר דברים, אם נוסיף את כל הפרטים או נצרף אותם יחד, בואו נסכם מה היה שם, מה היה במעמד הר סיני. אז בואו נראה. מה שהיה שם זה ככה. אב הענן, ענן אבה, קולות, ברקים וקול שופר. אבל לא רק זה. היה עוד. היה אש. חוץ מאב וענן, קולות, ברקים וקול שופר, היה אש, היה חושך, היה ענן והיה ערפל. שאלנו, מי תקע בשופר? למה צריך קול שופר? שופר לכאורה רק מפריע לשמוע נכון וברור את הדברים. מה זה השופר הזה בכלל? קול שופר. אני אבל רוצה מבין כל המושגים שמופיעים כאן, אב וענן, קולות, ברקים, שופר,
אש, חושך, ענן וערפל, להתייחס רגע לשלושת הדברים האחרונים. חושך, ענן וערפל. כאשר למעשה ענן מופיע גם קודם לכן, אב הענן, ענן אבה. תראו, כשרוצים לבחון לעומק את העניין של מעמד הר סיני, אז בואו רגע ננסה להבין על מה מדובר. הקדוש ברוך הוא מדבר איתנו, עם כל העם. איך בדיוק קורה דבר כזה? אני רוצה להציג פה בעיה לא פשוטה. מה זה הקדוש ברוך הוא? מי זה הקדוש ברוך הוא? מה אנחנו יודעים על הקדוש ברוך הוא? אנחנו יודעים על הקדוש ברוך הוא שהוא בורא העולם ושהוא כל יכול. כל יכול זאת אומרת שהוא בלתי מוגבל. הכוונה שלא ייתכן שהקדוש ברוך הוא גוף או חומר. אחד משלוש עשרה העיקרים שהוא לא גוף ולא דמות הגוף, הוא לא חומר. למה? למה זה מחויב? כי גוף זה דבר חומרי. חומר נמצא בתוך גבולות של מקום וזמן. יש לו נקודת התחלה, נקודת סיום, הוא נמצא בזמן מסוים, כאשר לפני זה הוא לא ואחרי זה הוא לא, כל חומר בעולם. אין חומר שיכול להיות שלא במסגרת ומגבלה של מקום, ושלא במגבלה של זמן. הואיל והקדוש ברוך הוא כל יכול. כל יכול הכוונה היא שאין גבול ליכולתו, כלומר הוא נעדר גבולות. לכן בהכרח הקדוש ברוך הוא לא חומר. ולכן אין לו גוף ולא דמות הגוף. דמות הגוף הוא כל דבר שדומה לגוף, כפי שאנחנו מכירים גוף. אם כך, אז לקדוש ברוך הוא אין מיתרי קול, כי זה חלק מגוף האדם. אז איך הקדוש ברוך הוא מדבר? כשאני אומר, ראובן דיבר עם שמעון, אז אני יכול להבין את זה. אגב, בואו ננתח טיפה, מה קורה כשראובן מדבר עם שמעון? חשוב הניתוח הזה, תראו. ראובן חושב מחשבה. המחשבה זה דבר מופשט, זה דבר אבסטרקטי. כשאני חושב מחשבה, המחשבה אצלי. רק אני יודע מה חשבתי. אם אני רוצה לחלק את המחשבה, את הרעיון שיש לי עם מישהו, אז איך אני עושה את זה בדרך כלל? אני קורא לו ואומר לו, בוא אני אספר לך רגע איזה רעיון שיש לי. מה קורה כשאני מספר? אני מוריד את המחשבה מהמקום המופשט, שזה המחשבה שנמצאת אצלי, שהיא מאוד אבסטרקטית, מאוד מופשטת, אני מוריד אותה אל הדיבור. מה זה דיבור? דיבור זה הפעלת מיתרי הקול באמצעות רוח שנושבת במיתרים ויוצרת עברות. ואם אנחנו מדברים בשפה מסוימת והמאזין שלי מגוון את השפה שלי, באמצעות הוויברציות האלה שיוצאות לי מן הפה ומצטרפות להברות, למילים, למשפטים, הוא שומע את העברות האלה שמגיעות אל האוזן שלו. האוזן שלו קולטת את הוויברציות האלה, ואז הוא מעלה אותם אל המחשבה שלו, ואז הוא מבין את הרעיון. כלומר, כדי שמחשבה תעבור מאדם אחד לאדם אחר, היא צריכה לעבור דרך מיתרי הקול. אפשר לעשות את זה גם באמצעות כתיבה, לא לדבר, לכתוב. אבל בואו נדבר על הצורה הזאת של העברת רעיון מופשט מאדם אחד לאדם אחר. אז אני צריך להעביר את זה מהתודעה שלי אל התודעה שלך. איך אני עושה את זה? באמצעות הקול, הדיבור. דיבור יכול להתרחש רק אם יש מיתרי קול. ועכשיו אני חוזר לשאלה. מה פירוש שהקדוש ברוך הוא מדבר? איך הוא אמר את עשרת הדיברות? איך הוא מדבר עם משה? זה כתוב בתורה המון פעמים, אצל משה ובתנך כולו, אצל כל הנביאים. וידבר השם אל משה לאמור, ויאמר השם אליי לאמור. כל הנביאים אומרים את זה. איך הקדוש ברוך הוא מדבר? מה פירוש דיבור ביחס לקדוש ברוך הוא? שימו לב, זה דבר מאוד חשוב, הרבה אנשים לא חושבים על זה, אבל זה דבר מאוד מהותי. המושג דיבור, כשהוא מתייחס לקדוש ברוך הוא איננו כפשוטו. הוא איננו כמו שאני... כשאדם מדבר עם אדם אחר, אנחנו מבינים איך זה עובד. הקדוש ברוך הוא לא מדבר באמצעות מיתרי קול. אז מה פירוש? אז צריך לדעת שהמושג דיבור ביחס לקדוש ברוך הוא מושג מושאל. זה לא באמת דיבור, אלא איך. אז מה זה אומר? זה אומר שהמחשבה,
המופשטת כביכול, המחשבה האלוקית, מגיעה אל האדם שמקבל את המחשבה הזאת באמצעות צינור שנקרא נבואה. נבואה. ולכן כשבני ישראל כולם שמעו את הדברים שנאמרו בהר סיני מפי הקדוש ברוך הוא, הם היו נביאים. הם קיבלו את זה בנבואה. אוקיי, מה זה נבואה? איך נבואה מתרחשת? מה קורה בנבואה? מה שקורה בנבואה זה שהרעיון, המחשבה, עוברת מהתודעה של הקדוש ברוך הוא כביכול אל התודעה של האדם, כשהיא עוקפת את מיתרי הקול, היא עוקפת את כל הדברים הגשמיים. כי אצלנו יש גוף, אבל אצל הקדוש ברוך הוא אין גוף. ולכן כשהוא מעביר אלינו את הדיבור, זה לא דיבור שיש בו חיתוך שפה ולשון ומוצאות הפה, כי אין את הדברים האלה אצל הקדוש ברוך הוא, הם דברים חומריים. אלא האינפורמציה עוברת ישירות לתודעה של הנביא. אני רוצה לחדד את זה, עוד פעם. כששני בני אדם מעבירים מחשבה אחד לשני, המחשבה היא מופשטת אצל הראשון, והוא רוצה להעביר אותה אל התודעה של השני. הוא לא יכול לעשות את זה, אלא אם כן הוא עובר דרך הגוף, דרך מיתרי הקול ודרך האוזן של המאזין. אילו היה אפשר להעביר מחשבה שלי אל אדם אחר זולתי, באמצעות מחשבה, אני חושב את המחשבה, והוא קולט בצורה כזאת או אחרת את המחשבה שלי, שלא באמצעות האוזן, שלא באמצעות הדיבור שלי אליו, זה הדבר שנקרא נבואה. וכך זה קורה כשהקדוש ברוך הוא מדבר. הוא עוקף את כל מחסומי החומר. יש פה אבל בעיה מאוד מאוד לא פשוטה, וזה דבר מאוד עמוק, מה שעכשיו נראה. הנשמה, כשהקדוש ברוך הוא ברא את האדם, כתוב, וייצר השם אלוקים את האדם עפר מן האדמה, ויפח באפיו נשמת חיים, ויהי האדם לנפש חיה. אומר התרגום, ויהי האדם לנפש חיה, ויהי האדם לרוח ממללה, לרוח מדברת. הנשמה בתוך האדם היא רוח מדברת, היא רוח, היא מופשטת, אבל היא מדברת באמצעות מה? באמצעות מיתרי הקול, באמצעות מוצאות הפה, האוויר, הריאות וכן הלאה. ככה אנחנו מדברים. אז הנשמה מדברת כאשר היא מפעילה את החומר. מהרגע שהנשמה נמצאת בתוך האדם, בתוך הגוף, היא אסורה שמה, היא לא יכולה לצאת. אם היא תצא, האדם ימות. ולכן, אין דרך לעקוף את מיתרי הקול או את החומר, את הכלים החומריים, כדי להגיע לנשמה. אם אני רוצה בכל זאת לעקוף אותם, אתם יודעים מה אני צריך לעשות? שהנשמה תדבר אל הנשמה, לא באמצעות הגוף. במקרה כזה, שני בני אדם שמדברים בצורה כזאת, בלי מיתרי הקול, בלי הגוף, אז הנשמות שלהם מדברות אחת עם השנייה, מתקשרות, לא מדברות, אלא מתקשרות אחת עם השנייה, מצליחות להעביר מידע הלוך וחזור, כשהן עוקפות את הגוף. כדי שדבר כזה יקרה, הנשמה צריכה לצאת מן הגוף, ואם הנשמה יוצאת מן הגוף, אז האדם מת. ולכן זה בלתי אפשרי להגיע אליי, למסור אל התודעה שלי מידע, בלי המכשיר ההקלטה שנקרא אוזן, כאשר מי שמדבר אליי מעביר את אותן ויברציות שהן הדיבור. בלתי אפשרי. כדי שזה יעשה, אם אני רוצה להעביר ישירות את התודעה שלי לתודעה שלך, אז שנינו צריכים להיות מחוץ לגוף. כלומר, שנינו צריכים למות. עכשיו אנחנו יכולים קצת להבין למה הם פחדו למות. ולמה הם כל כך מתפלים? היום הזה ראינו כי ידבר אלוקים את האדם וחי. אוקיי, אני רוצה כאמור לדבר על שלושת הדברים הכתובים פה בסוף, חושך, ענן וערפל, רק לפני זה בואו נראה דבר נוסף ואז נוכל לחזור לכאן. שוב אני אדלג רגע לשם, הנה. משנה מפורסמת, אני מאוד אוהב את המשנה הזאת, אני מצטט אותה הרבה מאוד פעמים, מסכת ידיים פרק ג' משנה ה'. אמר רבי עקיבא, אין כל העולם כולו כדאי כיום שניתן בו שיר השירים לישראל, שכל הכתובים קודש ושיר השירים קודש קודשים. רבי עקיבא מתייחס פה לאחד מהספרים בתנ"ך, ספר שיר השירים, שנכתב, אחד משלושת הספרים שנכתבו על ידי שלמה המלך. אומר רבי עקיבא,
שכל העולם כולו נברא, היה כדאי שיברא, רק כדי שנקבל את המתנה הזאת שנקראת שיר השירים. למה? כי שיר השירים זה קודש קודשים. מה המיוחד בשיר השירים? שהוא קודש קודשים. וכל הפסוקים בתנ״ך, כל דברי הנבואה שמופיעים בתנ״ך, יש בהם ארבעה רבדים. פשט, רמז, דרש וסוד. בשיר השירים יש רק שלושה מתוך ארבעת הרבדים האלה. פשט, רמז, דרש וסוד. יש סוד, יש רמז, יש דרש, אין פשט. הפשט בשיר השירים זה משל, זה לא כפשוטו, זה משל. המשל הוא הקדוש ברוך הוא ועם ישראל, הדוד והרעיה. הקדוש ברוך הוא הדוד בשיר, הרעיה זה עם ישראל. והשיר הזה הוא שיר שבו הדוד שר לרעיה, והרעיה שרה אל הדוד, זה מין דואט כזה, זה שיר השירים. מה מיוחד בשיר השירים שהוא קודש קודשים? הוא מתאר את הקשר הפנימי העמוק בין הקדוש ברוך הוא לבין עם ישראל. איפה התחיל הקשר הזה? כלומר, מה הייתה נקודת השיא של הקשר? מעמד הר סיני. במעמד הר סיני, הקדוש ברוך הוא מציע לנו באמצעות משה, שנהיה העם שלו. בציור רומנטי, הקדוש ברוך הוא הדוד, עם ישראל זאת הראיה, והוא מציע לנישואים. השדכן זה משה רבנו, שולח הקדוש ברוך הוא, החתן, את משה, לשאול את הכלה אם היא רוצה להתחתן. זה המשמעות של ואתם תהיו לי ממלכת כהנים וגוי קדוש. מה היא משיבה לו? Yes, I do. נעשה ונשמע. הייתה חתונה שמה, ובאמת זה כתוב בשיר השירים, ביום חתונתו וביום שמחת ליבו, יום חתונתו זה מעמד הר סיני. קבלת התורה, התורה היא טבעת הנישואים. שיר השירים אם כן מתאר את הקשר הזה בין הקדוש ברוך הוא לבין עם ישראל, כאשר השיא של הקשר היה חתונה, רגע החתונה, יום החתונה שהיה במעמד הר סיני. אוקיי, עכשיו בואו נעבור לקטע שמופיע במדרש, הוא מופיע גם בגמרא במסכת שבת, בואו נראה את הקטע במסכת שבת בדף פי ח'. ואמר רבי יהושע בן לוי, כל דיבור ודיבור שיצא מפי הקדוש ברוך הוא, בעשרת הדיברות במעמד הר סיני, כל דיבור ודיבור שיצא מפי הקדוש ברוך הוא, יצאה נשמתם של ישראל. יצאה נשמתם. שנאמר, נפשי יצאה בדברו. בואו נחזור למשל הרומנטי בשיר השירים. נתאר לעצמנו נערה צעירה שהתארסה עם בחיר ליבה. והיא כל כך נרגשת, והיא כל כך... נמצאת באופוריה מדהימה, היא פוגשת את החברות שלה כשהיא מאורסת. והיא מספרת להם על ארוסה. אז נכון שנוכל לפעמים לשמוע מנערה מאוד נרגשת את המשפט הבא? הוא כל כך מקסים. איך שהוא מדבר, אני מתעלפת. זה מה שכתוב כאן. נפשי יצאה בדברו. מה אומרת אבל הגמרא? על מה מדובר כאן? על איזה דיבור? על עשרת הדיברות. אמר רבי יהושע בן לוי, כל דיבור ודיבור שיצא מפי הקדוש ברוך הוא יצאה נשמתם של ישראל, שנאמר, נפשי יצאה בדברו. כך שיר השירים מתאר את זה. שואלת עכשיו הגמרא, ומאחר שמדיבור ראשון יצאה נשמתם, דיבור שני איך קיבלו? כתוב פה על כל דיבור ודיבור. כן? אם יצא נשמתם בדיבור הראשון, אז הם מתו, נכון? אז איך הם היו שם לקבל את הדיבר השני? ומאחר שמדיבור ראשון יצא נשמתם, דיבור שני איך קיבלו? משיבה הגמרא, הוריד הקדוש ברוך הוא טל שעתיד להחיות בו את המתים והחיה אותם. שנאמר, גשם נדבות תניף אלוקים, אותו גשם נדבות זה אותו טל, טל תחייה, נחלתך ונלאה אתה קוננת. את עם ישראל שכאילו נפל מת, אתה קוננת. שמת אותם מכוננים מחדש, הרמת אותם מחדש. זה פסוק בתהילים פרק סמכת. וואו, אז הייתה שם תחיית המתים. קודם כל היה שם מוות כללי לכל עם ישראל. כל דיבור ודיבור שיצא מפי הקדוש ברוך הוא יצא נשמתם של ישראל. ואחרי שהם מתו, הקדוש ברוך הוא יחיה אותם. וככה זה קרה 10 פעמים.
עד שהם אמרו אחר כך, לא, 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 אנחנו לא רוצים, לא, לא, לא יכולים יותר. היום הזה ראינו כי ידבר אלוקים אל האדם וחי, אבל אתה, למה נמות? כי תאכלנו האש הגדולה הזאת, לא רוצים שזה יקרה עוד פעם, מספיק לנו הטראומה הזאת. הם מתו, מתו. למה הם מתו? בגלל מה שדיברנו עליו. כשהנבואה מגיעה מן הקדוש ברוך הוא, שהוא בעצמו אין לו גוף, אבל אנחנו יש לנו גוף. וכשהדיבור מגיע כביכול מן האלוקים אל התודעה של, של מקבל הדברים, אז יש פה עקיפה של הגוף. אם עוקפים את הגוף, אז צריך לשחרר את הנשמה מן הגוף, ממאסר הגוף, כדי שהדברים יוכלו להגיע אליה. לכן זה מחייב מוות. לכן הם פחדו פחד מוות. לכן הם פחדו למות. אני רוצה בקצרה, אני לא יודע כמה נספיק בקצרה הזאת, יש לנו פחות מחמש דקות, אבל תמיד צריך לדעת שאי אפשר ללמוד את כל התורה ביום אחד. וככל שאתה לומד יותר, אתה רואה כמה יש עוד ללמוד. בואו נאמר, נצטרך להשלים את זה מתישהו. אולי פעם ניתן סדרה על איך נבואה מתרחשת, אבל בואו נראה רגע מה קורה כשמתרחשת נבואה. הרמב״ם הקדיש ארבעה פרקים בספר משנה תורה, בהלכות יסודי התורה, להסביר את העניין. אני לא אקרא, אני לא אבאר את הכל, אני רק אקרא את הדברים ואדגיש את הדברים שצריך עכשיו כדי להבין את העניין של מה שקרה במעמד הר סיני. מיסודי הדת, הלכה א' בפרק ז', הלכות יסודי התורה. מיסודי הדת לידע שהאל מנבא בני האדם. כלומר, יש דבר כזה שנקרא נבואה. וזה מיסודי הדת, זה אחד מ-13 עיקרים. ואין הנבואה חלה, עכשיו הוא מדבר על איך מתרחשת נבואה ומהם התנאים הנדרשים. אין הנבואה חלה אלא על אדם גדול בחוכמה, גיבור במידותיו. מה פירוש גיבור במידותיו? איזה הוא גיבור? הכובש את יצרו. עכשיו שימו לב להגדרה, כדי להיות נביא, מה צריך? גיבור במידותיו, וזה התנאי, שום דבר פחות מזה. ולא יהיה יצרו מתגבר עליו בדבר בעולם. הוא מגיע למדרגה כזאת שהיצר לא יכול לפתות אותו. הוא שולט ונמצא בקונטרול מוחלט על היצר. זה תנאי, בלי זה הוא לא יכול להיות נביא. אז חוץ מזה שהוא צריך להיות חכם גדול בחוכמה, הוא צריך להיות גיבור במידותיו, זה באישיות שלו, במידות שלו. באופן כזה שלא יהיה יצרו מתגבר עליו בדבר בעולם, אלא הוא מתגבר בדעתו על יצרו תמיד, תמיד. בלי זה הוא לא יכול להיות נביא. עכשיו בואו רגע, אני מתייחס, אני אקרא פה את ההלכה ואתייחס למה קרה במעמד הר סיני. הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו, הנה אנוכי בא אליך באב וענן, כי אתה במדרגה הזאת. אתה חכם גדול בחוכמה ואתה גיבור במידותיך, אני אדבר איתך והם ישמעו. משה מגיע עם ההצעה הזאת לעם ישראל, עם ישראל אומרים לו, לא, אנחנו רוצים שהוא ידבר איתנו. איך ידבר איתכם? אתם לא ברמה, אתם לא אתם במצב הזה של חכם גדול בחוכמה וגיבור במידותיו ולא יצרו מתגבר עליו בעולם? אבל הקדוש ברוך הוא אומר, אוקיי, אני אעשה את זה באופן חד פעמי, אבל אתם תצטרכו בכל זאת הכנה. מהי ההכנה? שלושת ימי הגבלה. היו נכונים. הנכונות הזאת זה מצב של התגברות בשלושה ימים האלה. על היצר בצורה טוטלית, מוחלטת. זה דורש התקדשות. אז הם עשו כמיטב יכולתם. התקדשו שלושה ימים. ואז באו עשרת הדיברות. וזה לא הספיק. הם מתו. כי הם לא היו במדרגה הזאת. הדבר, המדרגה העצומה של נביא, שהוא נביא, זה שהגוף שלו מזוכח לחלוטין. זאת אומרת, מה שמפריע לדברי הנבואה להגיע לתודעה של הנביא, זה הגוף. הגוף הוא המחיצה. וככל שהגוף הוא יותר גשמי, המחיצה היא כזו שהיא פשוט מונעת את האפשרות לקבל נבואה. לכן, כדי שנביא יהיה נביא, הוא צריך לעבור תהליך ארוך טווח של עבודה עצמית. כי תראו, הוא מתאר פה את הדברים הראשונים של נביא רגיל. אז מה צריך עוד פעם? חכם גדול בחוכמה, גיבור במידותיו. בואו נראה הלאה. אדם שהוא ממולא בכל המידות הללו, שלם בגופו, כשייכנס לפרדס, שזה פשט, רמז, דרש וסוד,
וימשך באותם העניינים הגדולים הרחוקים, ותהיה לו, הרחוקים הכוונה היא דגבים נשגבים שהם מעבר לבינת אדם רגיל, ותהיה לו דעה נכונה להבין ולהסיק, כלומר יהיה לו יכולת הבנה, חשיבה ישרה ונכונה, והוא מתקדש והולך, פורש מדרכי כלל העם ההולכים במחשקי הזמן, והולך ומזרז עצמו ומלמד נפשו שלא תהיה לו מחשבה כלל באחד מדברים בטלים, אפילו מחשבת חולין, ולא מהבלי הזמן ותחבולותיו, אלא דעתו תמיד פנויה למעלה, קשורה תחת הכיסא, להבין את כל הצורות שבמרכבה, כיסא הכבוד, להבין באותם הצורות הקדושות התאורות, הוא מסתכל בחוכמתו של הקדוש ברוך הוא כולה, מצורה ראשונה עד טבור הארץ, ויודע מהם גודלו, מיד רוח הקודש הורה עליו. זה התהליך שצריך לעשות, לעבור נביא כדי לקבל נבואה. ובעת שתנוח עליו הרוח, תתערב נפשו במעלת הנביאים, המלאכים הנקראים אישים, ויהפך לאיש אחר, ויבין בדעתו שאינו כמות שהיה. הוא כבר לא אדם רגיל, יש לו השגות אחרות שנמצאות מעבר למגבלות של ההשגות הרגילות. הלכה ד', הנביאים מעלות מעלות הן, כמו שיש בחוכמה חכם גדול מחברו, כך בנבואה יש נביא גדול מנביא. גם שם, להיות נביא זה לא דבר אחד, אלא יש בזה מדרגות שונות. עכשיו שימו לב, וכולם, כל הנביאים, אין רואים מראה הנבואה אלא בחלום, בחזיון הלילה, או ביום, אחר שתיפור עליהם תרדמה, כמו שנאמר במראה אליו את ודה, בחלום אדבר בו. הלכה ה', וכולם, כשמתנבאים, כל הנביאים, כשמתנבאים, אבריהם מזדעזעים, וכוח הגוף כושל, ואשתונותיהם מתרפות. כלומר, הם נמצאים במין מצב שהגוף חייב להיות במצב של ניטרול טוטלי. ותישאר הדעת פנויה להבין מה שתראה. כמו שנאמר באברהם, והנה אימה, חשיכה גדולה נופלת עליו. וכמו שנאמר בדניאל, ועודי נהפך עליי למשחית ולא עצרתי כוח. כלומר, כדי להגיע, אני אעצור כאן, הדבר שמתחייב כתוצאה ממצב של קבלת נבואה, זה ניטרול טוטלי של הגוף, גם אחרי שהגוף הזה כבר עבר תהליך של התקדשות והתארות, והוא גיבור ולא שולט, והוא שולט ביצרו באופן טוטלי, הגוף חייב להתנטרל לגמרי כדי לקבל נבואה. זה מה שעבר עליהם. והואיל והם לא היו לגמרי לגמרי מוכנים, הם פשוט מתו, כמו שכתוב, כל דיבור ודיבור יצא נשמתם, הקדוש ברוך הוא היה צריך להחיות אותם מחדש. ולכן הם פוחדים. הם אומרים למשה, תראה, אתה נביא, ובאמת, משה רבנו הוא נביא שונה במדרגה, באופן דרמטי, מכל הנביאים האחרים. בואו נדלג רגע לשם. נדלג להלכה יהוד, בואו נראה את הלכה יהוד. כל הדברים שאמרנו בקשר לתנאי הנבואה אצל הנביאים, הם דרך נבואה לכל הנביאים הראשונים והאחרונים, חוץ ממשה רבנו, רבם של כל הנביאים. ומה ההפרש, מה ההבדל בין נבואת משה רבנו לשאר כל הנביאים? שכל הנביאים בחלום או במראה, ומשה רבנו הוא ער ועומד, שנאמר הוא, ובוא משה אלוהל מועד לדבר איתו וישמע את הכל מדבר אליו. כל הנביאים על ידי מלאך. שימו לב להלכה י"ב, אני מדלג, להלכה י"ב. כל הנביאים יראים ונבהלים ומתמוגגים, כלומר, הגוף שלהם מתנטרה לגמרי. כמו שאומר דניאל, הודיע נהפך עליי למשחית. אברהם אבינו, אימה, חשיכה גדולה נופלת אליו. לא כך הדבר אצל משה. כל הנביאים יראים ונבהלים ומתמוגגים, ומשה רבנו אינו כן. הוא שהכתוב אומר, כאשר ידבר איש אל רעהו, כלומר, כמו שאין אדם נבהל לשמוע דברי חברו, כך היה כוח בדעתו של משה רבנו להבין דברי הנבואה, והוא עומד על עומדו שלם. כאשר ידבר איש עם רעהו, משה רבנו היה במדרגת של נבואה שלא הייתה לאף אחד, לא קם בישראל נביא עוד כמשה. ומשה היה במדרגה של זיכוך טוטלי של הגוף באופן כזה, שהנשמה שלו יכולה להישאר בתוך הגוף, והוא מדבר, הקדוש ברוך הוא מדבר איתו, ואין לו, כאשר ידבר איש עם רעהו. זה המדרגה של משה. לכן העם אומר למשה, אתה שמה, השם ידבר איתך ואתה תדבר איתנו, אנחנו מפחדים למות. זה הפשר של העניין הזה. עכשיו, בואו נחזור רק ממש בכמה משפטים לסכם את הדברים שעדיין טעונים ביאור. לא נספיק לדבר על השופר. אף פעם אני לא מספיק את זה. למה היה צריך כל שופר ומה המשמעות של כל השופר? זה נושא כנראה לשיעור שלם בפני עצמו. אבל,
בואו נדבר רגע על החושך, הענן והערפל. למה היה צריך חושך? ענן והערפל זה בוקר, והיה גם אש, אז איך היה גם חושך? חושך, ענן והערפל זה רמות, שלוש קטגוריות של רמות מיסוך. מיסוך. כשאני רוצה לראות משהו, אם יש חשיכה, עלתה גמורה, חושך גמור, אני לא רואה שום דבר. אני יכול לשמוע או להרגיש שיש משהו, אבל אני לא רואה מהו הדבר, כי אני חסום לחלוטין, יש חושך, מסך עבה מאוד של חושך. ולכן אני נמצא בפאניקה, כי אם יש משהו שמתרחש ואני לא יכול לראות, תראו לעצמכם בן אדם שנמצא באמצע היער, עם כל מיני חיות ואני לא יודע מה עוד יכול להיות שם, וחושך מוחלט, אין אור של כוכבים או של הלבנה, כלום, חושך גמור. נסו לדמיין כזה דבר. והוא מבין שיש איזו התרחשות, הוא שומע כל מיני דברים שקולים. הוא בפאניקה שלא תתואר. זה המצב של חושך. זאת רמת המיסוך המקסימלית. רמת מיסוך נמוכה ממנה זה ענן. ענן. עכשיו, גם בעננים יש עננים כבדים ועננים קלים יותר. כל מי שטס במטוס יודע בדיוק על מה אני מדבר. אתה טס במטוס, ונגיד שיש יום בהיר ללא עננים, אתה יכול לראות גם מגובה רב, נגיד את האדמה למטה. אפילו אם היא מאוד רחוקה, אבל אתה רואה. מה קורה אם אתה מתחיל את הטיסה בצורה כזאת, אבל פתאום אתה נכנס לאזור עם עננים. אז בואו נניח שיש עננים קלים, לא עננים מאוד כבדים. אתה רואה, נגיד זה see-through, אתה יכול לראות דרך הענן, אבל זה הרבה יותר מטושטש. גם אם אתה עדיין רואה כי הענן הוא לא מאוד מאוד עבה. כשמגיעים עננים כבדים יותר, עבים יותר, אתה לא רואה. שוב, זה מיסוך, זה מיסוך במדרגה נמוכה יותר מאשר חושך גמור, אבל זה עדיין מיסוך. ויש עננים כבדים יותר, ועננים בינוניים, ועננים קלים. רמת המיסוך השלישית, הכי קלה מבין כל שלושת הרמות, זה ערפל. בשביל זה גם לא צריך לטוס. כשאנחנו נוהגים בכביש ויש ערפל, ביום שיש בו ערפל. אז שוב אתה לא רואה, זה מקשה על הראייה, הערפל מקשה על הראייה. תלוי גם בעוצמה של הערפל, אבל בכל מקרה, קטגורית, ערפל הוא פחות ממסך, פחות מסך, פחות מחיצה בערפל מאשר בענן, ובענן יש פחות מאשר חושך. עם ישראל היה באותו מצב שבו הם מקבלים נבואה. תלוי לפי ההכנה שלהם. יש אנשים שהיו כל כך גשמיים, שעם כל ההכנה בשלושת ימי הגבלה, עדיין הם היו מדי גשמיים כדי, מכדי לקבל את הנבואה, ולכן הם ראו את הדברים מתוך החושך, שזה רמת המיסוך המקסימלית. אחרים מתוך ענן, ענן כבד, ענן קל, שוב, תלוי ברמה של ההתקדשות. ואחרים מתוך הערפל, ועל משה רבנו כתוב שהוא ניגש אל הערפל, כי הוא היה באותה מדרגה הכי הכי פחות ממסכת. זה המשמעות של הדברים. זה החושך, הענן והערפל. אני אתייחס רק קצת לאש. האש, האש זה דבר מאוד מרתק. כל פעם שהקדוש ברוך הוא מתגלה בעולם, למשל, הפעם הראשונה שהקדוש ברוך הוא התגלה למשה רבנו, הייתה בסנה הבוער באש. כשהקדוש ברוך הוא מתגלה לאברהם אבינו בברית בין הבתרים, והנה לפיד אש, שעובר בין הגזרים האלה, בברית בין הבתרים, אש. כשהקדוש ברוך הוא הוליך את בני ישראל במדבר, בעמוד אש וענן. יש אש ויש ענן. אז אמרנו, ענן זה המיסוך, או אחת מרמות המיסוך. מה זה האש? אש זה לא האש הפיזית שלנו. אבל מהאש הפיזית שלנו אנחנו יכולים ללמוד משהו על טבעה של האש. אש זה דבר מאוד מופלא. אש זה דבר מסוכן. כל דבר שמתקרב יותר מדי אל האש, נשרף. כלומר, הוא מתבטל, הוא הופך להיות אש והוא מתבטל. האש, אם כן, ברמה העיונית, מבטאת מין דבר מאוד עוצמתי, שכל דבר שהוא לא אש, ברגע שהוא מגיע למגע איתו, הוא מתבטל אליו. אז כמשל, כשהקדוש ברוך הוא מתגלה בבריאה, הבריאה יש לה קיום מסוים. יש לה רמת ממשות מסוימת. אבל ביחס לממשות האבסולוטית,
העוצמתית של היש האמיתי שהוא בבורא עולם. אז כל יש אחר הוא יש רלטיבי, הוא יש יחסי. וכשמופיע היש האמיתי, כל מה שנחשב ליש, והוא לא באמת יש, הוא יש יחסי, ברגע שמופיע בעוצמה היש האמיתי, כל הדברים מתבטלים אליו. הם הופכים להיות כאינם. לכן, הגילוי של הקדוש ברוך הוא בעולם במעמד הר סיני היה באמצעות אש. ולכן הם פחדו שהאש הזאת תאכל אותם, פן תאכלנו האש הגדולה הזאת. אוקיי, זה מה שיכולנו להספיק. דיברנו על החושך הענן והערפל, דיברנו על הנבואה והתנאים של הנבואה, וכשעם ישראל לא היה בדיוק שם במצב הזה, אז לכן הם פחדו שהם ימותו. משה רבנו לעומת זה כן במצב הזה, ולכן הוא יכול, הוא הנביא הכי גדול שהיה אי פעם בעולם, יותר מהאבות, אברהם, יצחק ויעקב, יותר מדניאל והאחרים וכל הנביאים האחרים, לא קם בישראל נביאות כמשה. ולכן הוא הולך והוא נמצא עם הקדוש ברוך הוא 40 יום ו-40 לילה, והוא מדבר איתו כאשר ידבר איש עם רעהו, וזה האופן שבו הדברים פחות או יותר התגלו במעמד הר סיני. לכן, אם נחזור ונסכם, זוכרים שפתחנו עם דבריו של הרמב"ן על הפסוק, רק ישמר לך ושמור נפשך מאוד, פן תשכח את הדברים אשר ראו עיניך. מה ראו עיניך? קולות. לא הספקתי פה הרבה דברים, לא הספקתי לדבר על איך רואים קולות. וזה קשור לעניין של השופר וקול השופר. נצטרך ללמוד את זה בהזדמנות אחרת. יש אבל, אגב, למי שהנושא הזה מעניין אותו, הרצאות אחרות שנמצאות ביוטיוב, ששם הדברים האלה כן בוערו. אז מי שרוצה יכול לשמוע הרצאות נוספות על חג השבועות משנים שעברו, ושם להשלים את מה שלא הספקנו היום. בכל מקרה, זה מה שיכולנו להספיק היום. אלה הדברים שראו עינינו, אותם אנחנו מחויבים ללמוד ולהעביר לילדים שלנו, כי זאת המצווה, ישמר לך, פן תשכח את הדברים, והודעתם לבניך ולבני בניך. אז זה השיעור להיום.